שלום וברוכים הבאים לבט"ת מודע, שמי ארז בט"ת. והיום אני רוצה לדבר על עליית הנקביות, הנוקבה, כמו שכתוב בקבלה. יש המון המון שיח, והיה ממש עכשיו בקבוצת השיח הפתוח, על נושא עליית הנקבי וההשתוות שלה לזכרי וכל הדברים האלה, ואני רוצה קצת לעשות סדר ולהסביר את זה מנקודת המבט שלי. אז... בזוהר כתוב, או לפחות מוזכר, מצוין, שבתקופה הזאת יהיה איזושהי השתוות של הירח, הירח זה הירח הלבנה, זה, זה, זה הצד הנקבי, הלונה, לזכרי, לשמש, כאילו הירח יגדל ויהיה זה בגודלו לשמש, או שהנשמה תהיה זהה בגודלה לנפש, שזה הגוף. בקבלה הם מבדילים בין נשמה לרוח לנפש. נפש זה האנרגיה שמזינה את הגוף, נשמה זה האנרגיה שמזינה את השכל, והרוח זה, הנפש, זה האנרגיה שמזינה את הלב. אז מה זה אומר? מה, מה זה אומר כל הדברים האלה? מה זה אומר שהנשמה תשתווה לנפש, הנשמה תשתווה לגוף? מה זה אומר שה... סליחה, הנשמה זה הזכרי, היא תשתווה לגוף, זאת אומרת, הגוף ישתווה לנשמה. <אד peine> הגוף זה הנקבי. אז קודם כל, למה הגוף זה הנקבי? הגוף זה תמיד הנקבי, החומר זה תמיד נחשב הנקבי. קודם כל, הנקבה היא זו שיוצרת את החומר. בלי הנקבה אין לידה. מעבר לזה, כל הרעיון של מאטר, חומר, מגיע מהמילה מאד'ר. המילה מאד'ר בגרמנית היא מאטר. אז משם זה מגיע. אז החומר בדרך כלל מצוין, הוא, הוא, הוא כאילו, זה הרעיון של הנקבי. ויש איזשהו עניין שבתקופה הזאת, בתקופת ההתהוות, בתקופת המעבר לממד הצפיפות הבא, בתקופת הגאולה, בתקופת הנבואה, הנקבי יגדל. אז מה, מה הרעיון פה? הרעיון פה, שאנחנו מסתכלים על הספרות הפילוסופית המצרית העתיקה, מדברים על זה שם הרבה. וגם בזוהר מוסבר, ש... היה איזשהו תהליך של ששת אלפים שנה. ובתהליך הזה היה איזושהי התפתחות נקבית, ואז הנקביות הצטמקה, ואז היה איזושהי תהליך התפתחות זכרית, ואז אמור להיות איזשהו זיווג, והכל כזה יחזור להיות ביחד, אבל כשזה יחזור, הנקבי שכבר התפתח, פתאום יצוץ ויזדווג עם הזכרי. הם, לא נצטרך לפתח אותו שוב, כי הוא כבר מפותח, אבל הוא רדום. והכל יתאחד ביחד. עכשיו, בוא, בואו ננסה לתרגם את זה למשהו מעשי. אז כשאנחנו מסתכלים בתרבויות הישנות, בתרבויות העתיקות, היה, הצד הנקבי היה מאוד מאוד מפותח. האינטואיציה, השליטה בגוף, אנחנו שומעים בתרבויות כמו אטלנטיס, או על הסאנז אוף גוד. בני האלוהים, בפילוסופיה המצרית העתיקה וגם בספר חנוך, שהיה להם יכולות גוף שלנו אין. יכולות לעצור נשימה, לא כתוב את זה בספר חנוך, אבל מוזכר על אותם בני האלוהים שמוזכרים בספר חנוך. יכולת לעצור נשימה לזמן ארוך, יכולת לשלוט בלחץ אדם, יכולות טלפתיות, זה יכולות שהן יכולות... שמתחברות אל החומר בצורה אחרת. זה, זה נחשב, כל היכולות האלה נחשבות יכולות נקביות. ו, והיכולות האלה קצת הלכו לנו לאיבוד. והם הלכו לנו לאיבוד מסיבה מסוימת. הרעיון הוא שאנחנו נצליח לפתח את הצד הזכרי בתודעה. מה זה הצד הזכרי בתודעה? ההיגיון. ואנחנו רואים שזה בדיוק מה שקרה. זה קרה, זה הגיע לאיזושהי תאוצה, לאיזשהו אה, אה, קרושנדו בצורה אקספוננציאלית במאות, שנה, במאות השנה האחרונים, האחרונות. הייתה איזושהי איזושה צמיחה של השכל האנושי, כל המהפכה אה, אה, האינדסטריאל, המהפכה התעשייתית, ואז אה, המהפכה של האינפורמציה, זאת אומרת, המהפכה, מהפכת המידע. אה, הייתה איזושהי צמיחה תודעתית זכרית. זאת אומרת, אנחנו... והלכנו קצת יותר מדי לצד הזה. אנחנו יותר מדי... תראו את האקדמיה היום. והאקדמיה היום, כל דבר שהוא לא... לא ניתן לחוש אותו, לא ניתן להגיין אותו בצורה מעשית, הוא לא קיים מבחינת האקדמיה. אז כל הנושא של הרוחניות לא קיים מבחינת האקדמיה, לפחות מבחינת המדע, האספקט המדעי. זאת אומרת, המטוטלת הלכה יותר מדי לצד השני. אבל על פי המסורות העתיקות זה בדיוק מה שאמור לקרות. ובתקופה הזאת זה נקרא 6,000 years of the masculine ו-1,000 years of the feminine. אני אומר את זה באנגלית כי למדתי את זה מרבי דיוויד קרופשו, שהיה מלמד אותי באנגלית. אז הוא מסביר שבזוהר כתוב שאנחנו מגיעים לאלף השנה של הנקבי. אז תחשבו על זה, כל דבר עשוי בשביעיות, יש שישה ימים בשבוע, ואז שבת זה היום שכזה מחבר את כל הימים. הוא הסיכום של כולם. אנחנו תמיד מדברים על זה שהשקרות, ה-cround chakra, שזה השקרה העליונה, היא למעשה סיכום של כל שאר השקרות. זאת אומרת, השבע זה ההשלמה, אנחנו מדברים על זה בשב... בממדי הצפיפות, הממד השביעי הוא הממד שהכל מתמזג אליו. זה החיבור של הכל, האור הלבן, האור ה... האור הצהוב, האור ש, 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 שהכל נמצא בתוכו, כמו הלוגוס שלנו. אז אותו דבר עם ששת אלפים שנה, ששת אלפים שנה של התפתחות הנקבי, ואז התפתחות הזכרי, ואז באלף השנה של הפמינן, למה זה נקרא אלף השנה של הפמינן? כי באלף שנה הזה הפמינן יחזור ובגדול, ואז יהיה איזשהו איחוד. בין שתי העונות, בפרונטל קורטקס, בין העונה השמאלית לעונה הימנית. האיחוד הזה של העונות יאפשר יכולות טלפתיות, יאפשר כל מיני יכולות שליטה בגוף שאין לנו כרגע, שאיבדנו אותן. ואנחנו יודעים, אנחנו נמצאים בשנת 5783, תשפ"ג והתשפ"ג. וה... וה... ואנחנו מאוד מאוד קרובים לזמן הזה של שנת ששת אלפים. שזה גם השנה שבנבואה, אני אעשה איזה סרטון אחר בהזדמנות, מה זה בדיוק הנבואה, והנבואות השונות, ואיך כולן מתמזגות. אבל זה הרעיון. עכשיו, אנחנו רואים את זה. הדבר הזה משחקר, כי היקום הוא הולוגרמה, אז כל דבר, מה שנמצא למעלה גם נמצא למטה, ומה שנמצא למטה נמצא גם במייקרו, ממש ממש בתחתון, והכל משתקף בהכל. אז אנחנו גם רואים את זה. איפה אנחנו רואים את זה? אנחנו רואים את זה בכל מקום. רואים את זה בשיח החברתי, שפתאום יש לנו אה, לאט לאט אנשים יותר מועצמות ויותר בתפקידי מפתח וכן הלאה וכן הלאה, דברים שלא חלמנו עליהם אפילו לפני כמה מאות שנים, אפילו לא כזה זמן רחוק, אפילו לפני כמה עשרות שנים. במקומות מסוימים אפילו עדיין לא חולמים עליהם. אנחנו רואים את זה מבחינת ההתפתחות התודעתית הרגשית שלנו. גברים, מה זה הגבר, הגבר החדש הוא הגבר שלמד לדבר את שפת הרגשות, הגבר שפיתח את הצד הנשי בו. והנה היום, שלשום, ראינו אתמול, שלשום. אתמול, שלשום, ראינו שאישרו לנשים להיות בטנקים, לא זוכר בדיוק את הזה, אבל אישרו לנשים להיות בטנקים בגבול. לא, לא, איזשהם. איזשהו, זאת אומרת, לאט לאט אנחנו מתפתחים לאיזשהו עולם שבו יש יותר ויותר שוויון, אז אנחנו ממש ממש רואים את זה. אנחנו רואים את זה מבחינת ההתפתחות המינית, מהצורה שבה אנשים מתלבשים. לאט לאט יש יותר, יותר גברים שמתלבשים בצורה יותר אה, נשית ונשים שמתלבשות בצורה יותר גברית. זאת אומרת, יש איזשהו איחוד של הדבר הזה, ואנחנו רואים את זה בכל מקום. אה, השיח משתווה, וכן הלאה וכן הלאה. אז אה, זה הרעיון של עליית הנוקבה. אה, Uh, פיתחנו את הזכרי קצת יותר מדי, ועכשיו אנחנו כך חוזרים uh, ומזווגים את הדברים uh, גם פנימית תודעתית, גם חברתית וגם תודעתית קולקטיבית. וזה הרעיון. אז uh, זהו, זה, זה מספיק להיום. אני רוצה לכן לכם שבת שלום, ונחזור שבוע הבא עם uh, סרטונים חדשים להתראות.